בוקר טוב. כתוב הגמרא בברכות, אומרת בשעת המכנסים פזר ובשעת המפזרים כנס. אנחנו קצת בפיזור כוחות בגלל הרבה חזיתות שנפתחו לנו, אביתר ולוד ורמלה וכל החזיתות פתוחות, אז חברים מתפזרים קצת לכאן, קצת לכאן, אולי קצת עייפים בגלל לילות לבנים, אז באמת לזכור לפחות, אני אומר למי שנמצא כאן, אבל רק לרכז את הכוחות ולהחזיר את לפחות בית המדרש שיהיה מלא, כי הרבה אין מה לעשות, אלא אם כן יש דברים מסודרים וקצועים שאנחנו יודעים שפעולות שיצליחו, ואז באמת אפשר להצטרף לפעילויות האלה. אבל אחרת, אם לא אנחנו נלמד, אז מי יחזיק את התורה? יש מסופר על מישהו אחד שבמוצאי יום כיפור הוא היה יושב ולומד, כי הוא אמר במוצאי יום כיפור כולם אוכלים ואין אף אחד שיחזיק את התורה, אז הוא היה יושב ולומד. אז גם אנחנו היום התורה, ודאי ישיבות שלמות נסגרות, ישיבת נווה אפילו בדקו אופציה להיות פה בשבת, אבל בינתיים התוכניות שלהם נשתנו, התחלנו לבדוק את הנושא, אבל הישיבות סגורות, גם ישיבות עירוניות, אז אני אומר, הכוחות מאוד מאוד מפוזרים, מקומות ששקט ואפשר ללמוד בהם, ואנחנו זוכים שברוך השם אלינו לא מגיעות הפגיעות. הם באמצע הלילה, לפני לקראת שלוש, הייתה פגיעה בפתח תקווה, בין בתים, ואנשים נפצעו, ודירות נדלקו, אז מגיע כמעט לכל מקום, אצלנו שקט, אז לפחות לנצל את הדבר הזה, כדי שאפשר יהיה באמת להמשיך ולשמור על גחלת התורה בעם ישראל. כן, אנחנו בסימן צדיחת על מחשבתו של האדם, כיצד לרכז את מחשבתו. יש פה, קראנו בעריכות גדולה, לפני יומיים, אתמול לא הייתי, אבל איך אדם צריך להכין את עצמו, תכין ליבם, תקשיב אוזניך, לנקות את כל יכוון למחשבתו. חסידים היו מגיעים עד להתפשטות של נבואה, וכתב הרב מרוזנברג, אנו אין נזרים אתה בכל זה, שאין אנו מכוונים כל כך בתפילה, אין אנו מכוונים כל כך בתפילה. גם השולחן ערוך אומר, לא יתפלל במקום שיש בו דבר שמבטל כוונתו, ולא בשעה מבטל את כוונתו. ועכשיו אין לנו נזרים בכל זה, מפני שאין לנו מכוונים כל כך בתפילה. הרמ"א מוסיף פה בדרכי משה, וגם ברמ"א, באגודה פרק כיצד מברכים, בשם הכל בו כתב, דאסור לנשק בנה בבית הכנסת, להודיע שאין אהבה וחיבה כאהבת הקדוש ברוך הוא. כן כתב בנימין זה וכו'. זאת אומרת, בבי בשם זה, גם הרמ"א אומר כאן, יחשוב קודם התפילה מרוממות, הקל יתעלה בשפלות האדם, יסיר כל תענוגי עולם, ואסור לאדם לנשק בניו הקטנים בבית הכנסת, כדי לקבוע בליבו שאין אהבה כאהבת המקום. ומוסיף על זה המשנה ברורה, בשלה קורא תיגר, מביאים ילדים לבית הכנסת, והיינו קטנים שעדיין לא הגיעו לחינוך, מטעם כי הילדים משחקים ומרקדים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה ביורו. מטעם כי הילדים משחקים ומרקדים בבית הכנסת ומחללים קדושת בית הכנסת, זה גם מבלבלים דעת המתפללים. ועוד, גם כי יזקינו לא יסור ממנהגם הרע אשר נתחנכו בילדותם להשתגע ולבזות קדושת בית הכנסת. אבל כשהגיעו לחינוך, אדרבה, יביאנו אל לבית הכנסת וילמדי אורחות חיים להישב באימה וביראה, ולא יניחנו לזוז ממקומו, לזוז, כל פעם אני קורא בהתפעלות את המשפט הזה, להשיב את הילד, לא יניחנו לזוז במקומו, לקבע אותו כמו זה, כן? ויזרזהו לנו את אמן וקדיש וקדושה, היינו שם בסוף ענייני תפילה וקריאת התורה, והיין בתנת ואליהו, גודל העונש יש לאב שמניח את בנו לענות דברים של הבל וטפלות בבית הכנסת. לענות, הכוונה לדבר דברים של בטפלות, כלומר, א', לא להביא ילדים בכלל לבית הכנסת, לא, גם אם מביאים אותם, לא לנשק אותם, גם ולשמור עליהם, כן יזוז או לא יזוז, אבל בטח שלא ייכנסו עם בימבות ועם זה לבית הכנסת, נכנסים ילדים, מסתובבים עם בימבות, יש מקום, אז גם כי יזכין, המשנה ברורה בשביל השאלה מזכיר, א', זה מפריע למתפללים, וב', הילדים רגילים ש...
בית הכנסת זה בעצם מגרש משחקים. אז גם כשהם בני 20 ו-30 וגם 50, הם רגילים שזה מגרש משחקים, אז עושים הרבה ביזנס ודיבורים, כי זה מגרש משחקים, זה, כן, אז הגמרא בשבת אומרת, מהארץ, מתים צעירים שקוראים לבית כנסת בית עם. זאת אומרת, מרגישים שבית כנסת זה מקום של הוואי חברתי. אז בית הכנסת זה מקום תפילה, ולכן באמת לילדים, אז להביא ילדים, א', יש ילדים ממושמעים, אני מזכיר תמיד שבאחת השנים ראיתי שאבא הביא במגילת אסתר, בפורים, הביא בן קטן, אז אמרתי לו, מה זה, הוא יפריע? הוא אומר, הבן שלי לא מפריע, ילד קטן, אולי בן שנתיים, שנתיים וחצי, ישב כל מגילת אסתר, לא זז ממקומו, כמו שהשאלה כותב כאן, ילדים כאלה, ילדי פלא, זה אבל הצברים בדרך כלל יש להם קצת יותר אנרגיות, איך משפחה אחת של, שיש לילדים שלה מאוד מאוד אנרגיות, אז היא אמרה לי שכשבעלה היה קטן, אז השכנות של החותנת שלה שאלו אם היא מאכילה את הילדים שלה בדינמית, כי לפי כל המרץ שהם זה, אז זה דינמית. ברוך השם, הילדים שמחים וטובים ומלאי מרץ ומלאי, אנחנו לא מוחקים את הכוחות, אבל לא להביא לבית הכנסת, מתי להביא? בענים זמירות הילדים ייכנסו, יחגגו, ירקדו. אפשר להביא 5 דקות קודם, אבל לא יותר מזה. טוב, כן, עוד נקודה אחת שמביא הכתוב, אומר, אחר שיעשה כל זה, יכין את מחשבתו ואת זה, מובטח לו שתתקבל תפילתו, שהתפילה היא במקום הקורבן. אומר הבית יוסף, מה שכתב, ואחר שיעשה כל זה, מובטח לו שתתקבל תפילתו, הם דברי עצמו. זאת אומרת, הבית יוסף מאיר על הטור, הוא אמר שמובטח לו שיתקבל. איך אומרים, על חשבונו, אני לא. השולחן ערוך לא מביא את משמיט את המשפט הזה, מובטח לו שיתקבל, כי הוא התפלל דרך, בסעיף ג', צדיחי סעיף ג', התפלל דרך תחנונים, כרשע מבקש בבטח ובנחת, שלא תראה עליו כמסו, מבקש להיפטר ממנה, זה מביא, אבל לא מביא את סיום את הטור של מובטח לו שתתקבל תפילתו. כן, נשתדל אנחנו להתכוון בתפילות, להתכוון למען עם ישראל, למען ארץ ישראל, למען אחינו הנצורים ברמלה ובלוד ובאקו, וכל מקום שיש שם ערבים, היום היהודים בבעיות קשות, ולצערנו הפגיעות מגיעות גם עד מרכז הארץ. בעזרת השם נתפלל שהקדוש ברוך הוא יערה רוח ממרום על המנהיגים, וידעו לצאת בעוז רוח ובגבורה גדולה למגר ממש במהרה את כל האויבים.